Thank you, Ikari. It's really nice of you. Mamash. Whoa, whoa. המים הפכו להיות סגולים. זה ממש בסדר במראה של המים שהם משנים צבעים. כן. אז שכל זה עברון כמעט אותו הדבר. שאתה עושה כזה. כן. אני פשוט עושה... אני סיימתי עם הזה, אני אקח דשא. אני... אוי! אני עושה עכשיו תחלת. תיזהרי שירי, כי לא הכי רואה את התחלת, בגלל שזה צבע. אז אני אעשה מעליו כחול, אני פשוט תראה אותו הרבה במים. אני אשלח את הצבע שאני אצלח. יואו! עכשיו אני אעשה פרה. טוב, צודקת, לא ממש רואים את זה. זה כמו צבע גואש. כן. יכול להתרוח ולקנות צבע גואש. קרקים שיש בכל בית כמעט. כמעט. טוב, אלסה, נגמר? אני סתם עשיתי כל מיני כאלה. סך מהמם. תודה. לא אפילו יכול להיות ליום אהבה. נכון. אני נגיד ציירתי לבבו. אני ציירתי עולם. אנחנו בסרט אחר נראה לכם איך להכין מסגרות. ואז אני אראה לכם את התמונה הזאת, ואני אסגר אותה. אז שינה טוב? יא. אוי. אז בוא נתחיל במסיפה שלנו. יא. תרמוס שלום? תודה. תראה, עכשיו אתה יכול להתכונן. איפה? איפה? כל אחד שם. כיף למכה.